איזה דף? טוב, אנחנו בדף נ"ז עמוד ב' למטה, תפילת הגמרא. רפואת שרה שולמית בת אסתר. למדנו במשנה שלוש גירנות למעשר בהמה, שלומר שיש שלוש זמנים שבהם אנחנו צריכים לעשר את המעשר בהמה, בפרוס הפסח, בפרוס העצרת ובפרוס החג. אומרת הגמרא, מה ישנה תלת? למה דווקא בשלוש פעמים? אמר רבא בר שילא, לקבל חורפה ואפלה וקייטה. זה כנגד החורפים, זאת אומרת הכבשים שהם יולדים יותר בחורף, ובאפלה, אפלה זה באביב, כי אפילות הנה, וקייטה, קייטה זה בקיץ. זאת אומרת, יש כאלה שמקדימות ללדת, תלוי הדבר בעניין ירחום הצון, אם זה בחורף, או באביב, או בקיץ, לפי הזמן הזה קבעו שלוש זמנים. שאז יש ילודה מוגברת, וכיוון שיש ילודה מוגברת, זה הזמן של מעשר בהמה. אומרת הגמרא, מה ישנה בעיה נזימנה? למה דווקא בשלושת הזמנים הללו? חורף זה חורף. למה אתה אומר דווקא, דווקא בשבועיים לפני פסח? נכון? מה שהיה במשך החורף צריך לעשות אותו לפני פסח. למה שבועיים לפני? למה לא חודש לפני? למה לא שבוע לפני? מה ישנה בעיה נזימנה? אמר רבי תנחום ברד רבי חייא איש כפר עכו. איפה איש כפר עכו? פה? איש כפר עכו, כדי שתהה בהמה מצויה לעולי רגלים. עושים את זה בכוונה, כדי שיספיקו לעשר את הבהמות לפני הרגל, ואז יהיה להם בהמות מצויות, כיוון שכפי שאמרנו אתמול, ברגלים היו שוחטים, כך היה מקובל. פסח, שבועות, סוכות, אז לכן עושים את זה ככה. ואף על גב דתנן, למרות שאנחנו למדנו במשנה שעד שלא הגיע הגורן מותר למכור ולשחוט, זאת אומרת שמבחינה הלכתית מותר למכור ולשחוט, אפילו לפני זמן המעשרות. בכל זאת, ניחא לאיניש דלהתעבד מצווה בממונה, והדר לייזבון ולאיחול. עדיף לאדם לעשות מצווה. קודם כל לעשות מעשר. הרי המעשר בהמה זה המצווה הכי קלה. למה? כי בעצם אין דין על המעשר הזה לתת עכשיו לכהנים, או שזה הכל יהיה מוקדש. רק היו מקטירים ממנו את החלב ואת הדם. שהחלב והדם ממילא אסור באכילה. גם אם זה חולין, אסור לך לאכול את חלבו ודמו. אז זה לא מוציא לו כלום, וכל השאר נאכל הבעלים. הבעלים אוכלים אותו, אז זה לא חיסרון בזה. הוא עולה לירושלים, עושה על האש. מה יש? למה לא? לכן, המצווה הזאת, אדם מעדיף אז לקיים את המצווה, ואחרי זה למכור את הבהמות שלו ולאכול. שואל את הגמרא, ומה יקרה לגורן? למה הוא קורא לזה גורן? גורן זה תבואה, זה לא גורן. אז הוא אומר, דטבלה כגורן. מכיוון שחכמים קבעו שהזמן יהיה, שהזמן יהיה בשלושת הזמנים האלה, ועד אז אסור לך לאכול. כמו שיש תבואה בגורן, שלא איסרת אותה, שאסור לך להשתמש בה. זה גם הזמנים של... לא, שם זה לא אותם זמנים, אבל הביטוי גורן הוא שמה שנמצא בגורן אסור באכילה עד שתפריש ממנו תרומות ומעשרות, הוא הדין גם בזה חכמים החלו על זה איסור, לא איסור ממש, אלא מצווה לעשר. וכמה פרס? אמרנו, בפרוס הפסח, פרס לפני פסח, כמה זה? פרש רבי יוסי ברבי יהודה, אין פרס פחות מתתוו יום. כל פרס זה 15 ימים. מאי משמע, אמר רבי אבא, הוא פרוס פלגה. מה זה פרוס? לפרוס. מה זה לפרוס? לחלוק. לשתיים. לחצי. כן? פלגה דמי, חצי של מה? ותגמר דהלכות פסח. כי עד איתניה למדנו בברית השואלים ודורשים בהלכות הפסח. קודם לפסח, 30 יום, הגמרא עומד בפסחים דף וו, ש30 יום לפני הפסח שואלים ודורשים בהלכות הפסח, כיוון שהלכותיו מרובות. אז אם כן, אם אני לוקח את ה30 יום ופורס אותם לשתיים, כמה זה? 15. לכן, תתוו יום קודם. רבן שמעון בן גמליאל אומר שתי שבתות זה לא קשור לפה, זה כבר בהמשך. ברוך אתה ה' מלך העולם שהכל יהיה בדברו. אמן. מה? היה תה ברוך בסוף. לא, היה תה גם בהתחלה, רק כשהוא שם נענה, הוא לא רוצה לשים את זה ביחד עם סקיטה. זה תרתי דסתרי, אצלו זה סתירה. עכשיו שאין, אז זה בסדר. מה לעשות, רצתי עכשיו מהר, ויש, לא היה. הוא מכהן רק בשמונה הבחור המעלה, לא יכולים לפנות. לא, אני מדבר בחנות, לא בחוץ. תמיד יש. אמר לי, האיש, בדץ לא מאשרים. לא מאשרים, מה? את הנענה. קשה לבדוק אותו, אני לא יודע. מה, זה משהו חדש? אז אני לא מביא, אז הוא אומר רק פעם בחודש הם מביאים להם. פעם בחודש כן אפשר לבדוק. אז כנראה שלוקח הרבה זמן עד שבודקים. טוב. טוב.
אומרת הגמרא, במאי כמפלגי? בן עזאי אומר בכ"ט באדר ובאלף בסיוון. במאי כמפלגי רבי עקיבא ובן עזאי? רבי עקיבא אמר באלף בניסן, והוא אומר בכ"ט באדר. מה המחלוקת ביניהם? אומרת הגמרא, רבי עקיבא סבר אדר הסמוך לניסן זימנין מלא וזימנין חסר. חודש אדר שהוא סמוך לניסן, יש לנו שנים שיש שנה מעוברת כמו השנה, שאדר א' אדר ב', אז יש מה שנקרא אדר הסמוך לניסן. אדר הסמוך לניסן זה אדר ב'. רבי עקיבא אומר אדר ב', לפעמים הוא מלא ולפעמים הוא חסר, הוא חסר. זה תלוי, זה מחלוקת בין חכמי העיבור, האם אדר הסמוך לניסן, כלומר אדר של שנת העיבור, הוא יכול להיות חסר ומלא או לא, או שיש לו זמן קבוע. אז אומר רבי עקיבא, כיוון שהוא לפעמים מלא לפעמים חסר, זימנין דמיקלא ביום למד וזימנין דמיקלא ביום חפטט. לפעמים זה חל לך 15 יום לפני בלמד, אם זה מעובר אז 15 יום לפני פסח יוצא לך בלמד, ואם זה לא מעובר זה יוצא לך בחפטט. משום מה חילוק קביעה לזמן, לכן הוא אומר 15 יום, לא יודע כמה, תספור מפסח 15 יום אחורה וזהו. ואילו בן עזאי אומר אין כזה דבר, סבר אדר הסמוך לניסן לעולם חסר, תמיד אנחנו עושים אותו חסר, כיוון שגם ככה אנחנו מוסיפים חודש, נכון? גם ככה אנחנו מוסיפים חודש, אז ממילא, בדרך כלל החודשים שלנו זה אחד מלא אחד חסר, אחד מלא אחד חסר, אחד מלא אחד חסר. חודש אלול לעולם חסר, חודש אלול תמיד הוא חסר, תמיד הוא חפטט, אין למד בחודש אלול אף פעם. וחודש חשבן וכסלב, יש שנים ששניהם מלאים ויש שלא, שזה אחד מלא ואחד חסר, תלוי לפי עניין. כל זה כדי להשלים את הלבנה, את ימי, את השנה של הלבנה עם שנת החמה, כן? דיברנו על זה בעבר כמה פעמים. והיום, והיום אדר זה... גם היום, גם היום. אדר ב' הוא חסר. אבל רבי עקיבא, הוא היה בתקופה שעדיין היו משחקים עם העיבור בצורות שונות, ואז יכלו לפעמים לעשות אותו מלא. אומרת הגמרא, ולכן ילקח קביע לזמן בחפטט באדר, לכן לפי בן עזאי, כיוון שזה לעולם חסר, אז חפטט זה תמיד יוצא לך 15 יום לפני וזהו. באחד בסיוון, למה אחד בסיוון? עצרת זה זין בסיוון, שבועיים לפני. עצרת זה וו בסיוון, לא זין, סליחה, וו בסיוון, שבועיים לפני צריך להיות לך בחף א' באייר. למה אתה אומר לי רק שבוע לפני? אומר איידי דלא נפישה, היא אמרת ליקדים לעשר עד אמתי רגל שעל מלאו. הוא אומר, כיוון שהרי הפרשת בניסן, מניסן עד סיוון, כמה עברו? 50 יום, נכון? אז אם אני אגיד 50 יום, אין הרבה ולדות, ואנחנו, הסיבה שאנחנו מעשרים את זה זה כדי שיספיק לחג. אם תגיד לו שבועיים לפני החג, הוא יחסל את הבשר לפני החג, יגיע לשבועות, לא יהיה לו בשר, יאכל פסטות, כמו שהיום אוכלים בחג השבועות. לכן אומרים שבוע לפני. מה אתה צוחק? נהיה לנו מנהגים חדשים עכשיו, לזניות, פסטות, כל מרעין בישין. יום טוב, צריך אין שמחה אלא בבשר ויין. טוב, מה תעשה? אנחנו בדור שהוא בשלטון אנשים. שלטון אנשים, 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 הם מכניסות את כל הדברים האלה. אמרתי לעשות על האש, זה מסובך. צריך להיות תלמיד חכם, אחרי שתדע טוב ללחות יום טוב כמו שצריך, תוכל לעשות. אבל עד אז תאכל בשר כפול, לא יקרה כלום. הייתי נוהג תמיד לעשות בחגים, חוץ מראש השנה, אבל מאז ששמעתי אותך, אמרתי, אני לא עושה. בסדר גמור. בכ"ט באב וכו', אומרת הגמרא, בן עזאי לטעמי דאמר, האלולים מתעשרים בפני עצמם. מה שהסברתי לכם אתמול במשנה, שלפי בן עזאי חודש אלול, מעשרים אותו בפני עצמו. מה קרה בכ"ט באב? בכ"ט באב מעשרים... בכ"ט באב ראש השנה, לא בכ"ט באב אמרנו במשנה שהוא ראש השנה למעשר בהמה. בהמה, כן. מה, יש ארבע פרוסות? לא. לא, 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 לא. בכ"ט באב זה ראש השנה. כן? האמת, אני שאתמול לא הבנתי, למה עושים את זה בתאריך כזה? כי זה בתחילת שנה, את המעשר בהמה. הרי זה לא עניין של עצים שגודלים. בסך הכל כמה שנולד לו, עד כאן ומכאן. אז למה זה בראש חודש אלול או כ"ט? למה לא? מה הבעיה? צריך לתת איזה זמן, זמן נוח. ראש השנה עכשיו זה יום טוב, אתה תתחיל עכשיו לעשר את הבהמות שלך. אז קבעו לך זמן, תאריך נוח. לכן לקחו לך את ראש חודש אלול.
אומרת הגמרא, בן עזאי, עכשיו בן עזאי אומר שצריך להעשר בכפתת באב. למה בכפתת באב? איך הגעת לכפתת באב? תגיד לי, שבועיים לפני סוכות, זה ראש השנה, הוא כפתת באלול. אז הוא אומר, דאמר האלולים, נתעמד דאמר האלולים מתעשרים בפני עצמם. צריך להעשר אותם בפני עצמם, אז לכן מתי אני מעשר? לפני, כדי לא לערב את הישן והחדש. אז אני מעשר בכפתת באב. שואת הגמרא, ולעשרינו ביום למד, תעשר אותם. ביום למד באב, כן? אומר זימנין דמחסרין לאב ובהן למה בדקרה בחדש וישן. לפעמים עושים את חודש אב מלא, לפעמים חודש חסר, אז הוא אומר אני תמיד עושה את זה במה? בחפתת, כדי לא להתבלבל. בסדר? זה אבל אומר שלא. מה? זה אומר שזה קבוע, לא? מה קבוע? יקיבה אמר שזה לא... קודם כל הפוך, בן עזאי אמר שלפעמים... לא, בן עזאי אמר את זה לגבי אדר, בסדר? לגבי אדר הסמוך לניסן. אבל בזה, בחודש אב לא. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, באחד בניסן, באחד בסיוון. את הגמרא, באחד בניסן, למה? כי רבן שמעון וגמליאל אמר שתי שבתות. באחד בסיוון כדאמרן שיספיק לו הבשר, שלא יתחסה לו אם הוא יעשה את זה שבועיים, כי אין הרבה ולדות. בכפתת באלול, רבי אלעזר ורבי שמעון לטעמה יהודה אמרי, באלף בתשרי ראש השנה למעשר במה. רבי אלעזר ורבי שמעון הם סוברים כמו שאתה אמר, שראש שנה למעשר במה זה באלף בתשרי. באלף בתשרי זה ראש שנה, מה אני אתחיל לעשר שם? אז עושים את זה בכפתת באלול. מה? אנשים עסוקים בדברים אחרים באותו בימים האלה. אתה יודע שבישיבת פורת יוסף, שבוע לפני ראש השנה, היו יוצאים לבין הזמנים, היה חופש. ככה היו להגיעים פורת יוסף שלפני 70-80 שנה. כשהקמנו את הישיבה בפנמה, חמציון לוי קרא לי, אמרתי לו, בוא נעשה זמנים. מתי יש חופש, מתי אין חופש. הוא אומר לי, טוב, פורת יוסף שבוע לפני ראש השנה, חופש. נעשה גם פה. אמרתי לו, רכייה, הרב. לא, אני לא מסכים. למה? מה, אתה יותר טוב מפורת יוסף? אמרתי לו, ראש השנה, זה הזמן, אלול, של כל החיזוק, של כל ההתעוררות, של... עכשיו אני יוצא אותם לחופש? אז מתי אני אתן להם מוסר? חודש אב, עוד לא התחיל הלחץ של החגים. אחרי תשעה באב, עברנו את ימי בין המצרים, כולנו מוקים, סחופים ודבועים, יאללה, נותנים חופש קצת לנוח. אבל מיד אחרי ארי ולא אחרי אישה, כתוב בגמרא. מה זה אחרי ארי ולא אחרי אישה? ירון? אחרי ארי ולא אחרי אישה. מה הכוונה אחרי ארי ולא אחרי אישה? כן, אז זה הפשט, אבל בעלי המוסר אומרים, תחזור בתשובה אחרי חודש אב, שמזלו, מזל אריה, מיד אחריו, וחודש אלול, ולא אחרי אישה, לא מזל בתולה שזה אלול, כלומר, לא אחרי ראש השנה תחזור בתשובה, תזכר כבר באלול לחזור. איך נעשה חופש באלול? אנשים ערב ראש שנה עסוקים כל כולם בהתעוררות, אבל ככה היה אז. למה? כנראה לפי גדלותם של חכמי פורת יוסף. מה הוא אמר בכל? קיבל. קיבל. אומרת הגמרא, ולמה אמרו בכפתת באלול ולמה אמרו באחד בתשרי? מפני שהוא יום טוב. אומרת הגמרא, ותפוקלה דבעינה למאה בדקרה בחדש וישן. אי אפשר לעשות באלף ותשרי, כי אלף ותשרי זה כבר ראש השנה החדש, אני צריך לעשות את זה יום קודם. אומרת הגמרא, נכון, חדה ועוד כאמר. מה זה חדה ועוד כאמר? זה סגנון של כלל שיש לנו בש"ס הרבה פעמים. הוא אמר שתי סיבות, חדה ועוד כאמר. הוא אמר סיבה אחת ויש עוד סיבות. חדה דבעין לנו מדקירה בחדש וישן, ועוד מפני שהוא יום טוב ואי אפשר לעשר ביום טוב. למה אי אפשר לעשר ביום טוב? משום סקרתה, אני צריך לצבוע את הכבש העשירי בסקרה בצבע אדום, איך אני אצבע אותו ביום טוב? מה? כולל של... זה כמו אין מעשרים את הוודאי בשבת. לא, שם אין מעשרים את הוודאי. שם אין מעשרים את הוודאי זה מצד שאתה עושה תיקון. אתה עושה תיקון להם. אבל פה, כיוון שהדבר הזה, אפשר לאכול אותו, זה לא אסור, אז זה לא תיקון כל כך גדול. רק מה, כיוון שהוא צריך לסמן אותו בצבע, לכן אי אפשר לעשות את זה ב... ביום טוב אפשר לעשר? מה? ביום טוב אפשר לעשר את הוודאי? ביום טוב אפשר לעשות מעשר? אם הולכים לאכול את זה מיד? ביום טוב לא מעשרים, אבל ביום טוב, כשיש לאדם פירות ביום טוב שהוא לא ייסר אותם, אז הוא סומך על ה... על הברירה. דהיינו שהוא אוכל ומשאיר בסוף את מה שנשאר בסוף הוא מפריש לאחר מכן. כך עושה ביום טוב. בשבת לא. שבת לא.
מקדימים, אם זה חל בשבת, בוא נגיד סיוון... מה חל בשבת? סיוון א'. לא הבנתי. אם זה חל בשבת, א' בסיוון של פה? כן. זה קדים לפני שבת, ודאי. ודאי. אומרת הגמרא... הם מסתרקים אם בתקופה ראשונה לא היה לי עשרה, רק חמש, ובתקופה שנייה גם כן חמש. לא מצטרפים. לא מצטרפים. עוד מעט אנחנו נראה מקרים בודדים שכן יש אפשרות לצרף כשמדובר על החמש של אלול, שלפי בן עזאי זה ספק. אז יכול להיות שאנחנו מצרפים, אבל אם יש לי חמש משנה שעברה, חמש מהשנה החדשה, חמש של שנה שעברה פטורים, חמש של השנה החדשה פטורים, עד שיוולדו לך עוד חמש ואז תפריש עליהם. בסדר? אומרת הגמרא, רבי מאיר אומר, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. זה רבי מאיר. בן עזאי אומר, האלולים מתעשרים בפני עצמם. אומרת הגמרא, תניא, אמר בן עזאי, הואיל והללו אומרים כך, יש אומרים ראש חודש אלול, מעשר בהמה. ורבי אלעזר ורבי שמעון אומרים ראש השנה, מעשר, ראש השנה הוא ראש השנה למעשר בהמה. הללו אומרים כך והללו אומרים כך, האלולים מתעשרים לעצמה, מעשרים את חודש אלול בפני עצמו. שואלת הגמרא, וליך זה טעמי דמן מסתבר, תראה מי צודק, מה? זה אומר ככה, זה אומר ככה, תחשוב, תראה מי צודק. וכי תמה לא מציקאי, הטעמי הוא, מה תאמר? בן עזאי, לא יכול לדעת מה הסיבה שנחלקו. רבי מאיר ורבי אלעזר ורבי שמעון, לא יכול לדעת מה הטעם, אז הוא לא יכול להכריע. תגמר ככה, ותניא בן עזאי אומר, כל חכמי ישראל דומין עליי כקליפת השום, חוץ מן הקרח הזה. מי זה היה? הקרח זה רבי עקיבא. רבי עקיבא היה קרח. אז היה קורא לו הקרח הזה. אבל לא, לא בלשון זלזול חלילה, בלשון חיבה. כל חכמי ישראל דומין עליי כקליפת השום. מה זה קליפה של שום? זה הקליפה הכי דקה בעולם. אני מעיף אותה, ככה, מעיף אותה. בן עזאי אומר, רוב שהיה למדן עצום. למה היה למדן עצום בן עזאי? לא היה נשוי, לא היה לו אישה, לא היה לו כאב ראש. הוא לא יכל להתחתן כי הוא למד כל הזמן. נכון. חשקה נפשי בתורה, ראיתי פעם באחד, נראה לי אדמור מאונגווה, ראיתי שהוא כתב, שאדם בשביל לשאת אישה חייב שיהיה בו משהו עדיין חיבור לעולם הזה. לענייני אישות. ובן עזאי היה כל כולו שקוע בתורה שלא יאכל שום דבר, ולכן הוא לא נשא אישה. בן עזאי היה תלמיד חכם כזה לפני השואה, גם כן היה תלמיד חכם אחד מאוד מפורסם, מאוד גדול, חיבר הרבה ספרים שגם הוא אני לא ידעתי, אבל הייתי תמיד לומד בספרים שלו ומתפעל מהגאונות שלו, מהלמדנות שלו, מהידע שלו, מהראייה שלו. ויום אחד אמר לי אחד האברכים אצלי בכולל, אתה יודע שהוא רווק, לא התחתן מעולם, לא נשא אישה. אתה יודע מי זה? לא. רב יעקב יחיאל ויינברג, יש לו ספר שאלות ותשובות, שרידי אש. שרידי אש, חסידות... לא, לא, לא חסיד, לא חסיד. הגאון עצום. והוא חיבר הרבה, היה איש מופלג. אבל לא, לא, לא התחתן. יש עוד אחד, לא רב, אבל הוא יהודי, כאילו, אולי נפטר בעצם, אמרו לי. הוא פרופסור, אבל איש חרדי, זאת אומרת, עם ידיעות עצומות, גם חיבר עשרות ספרים. גם הוא שמעתי שהרווק. אז אין לו ריחיים בצווארו. אנחנו עוסקים בתורה כשיש לנו שתי אבני ריחיים, שני הצדדים. נכון, הרב נדב? אתה עוד לא מרגיש אותם, צריך איזה ריחיים של יד. חכה, לאט לאט. הריחיים עם השנים הולכות וגדלות. אבל ברוך השם. אז בן עזאי לא עשה פרורבו. בן עזאי לא קיים את זה פרורבו. עשה פרייה וריביה בתורה. יש בחינות של אנשים גדולים שיוצאים ידי חובה בלימוד תורה. לא אתה ולא אני. אני שומרים, שואלים עליו, איך יכל להיבטל במצע הזו? אומרים שהוא לא יכל. נפשי חשקה בתורה, זה לא היה סתם תירוץ. פשוט לא יכל. אז אם כן, אם הוא היה כזה למדן עצום, מה הבא? יש מחלוקת עכשיו רב מאיר ורבי אלעזר ורבי שמעון. את שלושתם אתה אומר לא נחשבים בעיניי כקליפת השום. אז מה? תכריע. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, מפי השמועה אמרוה, מפי חגי זכריה ומלאכי. הדין הזה שראש השנה הוא ראש למעשר במה, הוא א' באלול או א' בתשרה, הם קיבלו את זה, כל אחד היה אומר שהם קיבלו את זה מחגי זכריה ומלאכי. אז זה כבר דברי קבלה, זה כבר נתקבל.
לא, זה לא סברה, אז לא יכול, הוא לא יכול להכריע בזה. זה אומר ככה, זה אומר ככה, אני יכול לעמוד על טעמם של אנשי כנסת הגדולה? איך אני יכול? תניה. חגי וחגי היו בהשתק בסתם גדולה? הם היו, כן, הם היו... הם היו נביאים. נכון. והם היו בתחילת אנשי כנסת הגדולה. בתחילה. כן. אנשי כנסת הגדולה לא היו נביאים. הם תקנו לך את כל התפילה, את כל תפילת 18 שאתה מתפלל, הכל זה הם. הם ידעו, הם תקנו. אלא מה חשבת, מהבטן? היו... הם היו גדולים, אבל... זה נבואה. גדולי ישראל... שיחת חולין שלהם צריכה לימוד. למה? כי אין להם, אין אצלהם חולין, הכל זה קדושה. אני ראיתי כאלה גדולים, ראיתי. שלא משנה על מה מדברים איתך, היית רואה רוח הקודש. ראיתי. אני ראיתי את הסטייפל, ככה. זכית? זכית. אני לא זכיתי. ראיתי אותו עושה הבדלה. זה היה מעניין, שהוא שופע. והוא חייך, כולם צחקו, הוא חייך חיוך כזה של מלאך כזה, היה משהו. לאיזה צד? מה לאיזה צד? לא, אומרת הגמרא תניא, כיצד אמר בן עזאי, האלולים מתעשרים לעצמם. איך מעשרים? באיזה צד? זה כמו כיצד, לא באיזה צד, בצד ימין או צד שמאל, אלא כיצד. זה אותו עיקרון, כן? אנחנו לא משתמשים בביטוי הזה איזה צד, אבל זה אותו מובן. באיזה צד אמר בן עזאי האלולים מתעשרים לעצמם? נולדו לו חמישה באב, חמש בהמות בחודש אב. חמש באלול, אין מצטרפים, לא מצטרפים. חמש באלול וחמש בתשרי, גם כן, אין מצטרפים. חמש בתשרי, ספרדים אומרים בתשרי, לא תשרי. תשרי זה ביטוי אשכנזי, באמת צריך לומר תשרי. טוב, לא נורא, אנחנו רגילים את הלשון. חמש בתשרי וחמש באב, מצטרפים. איך? לא של שנה שעברה. חמש בתשרי וחמש באב שאחריו. זה אותה שנה. אחריו. ואתה, אז מצטרפים. אתה גמר פשיטה, פשוט, כל מה שאמרת פה פשוט. מהו דתימה? כי איך ידי מפסקי שנים? מפסקי גרנות? הייתי חושב, כיוון שבין תשרי לאב יש לך את פסח שזה צריך להפריש עליו. יש לך את שבועות צריך להפריש עליו. זה יפסיק ביניהם כמה שמעלן שלו כדתנן. חמישה לפני ראש השנה וחמישה לאחר ראש השנה הם מצטרפים. חמישה לפני הגורן, דהיינו לפני פסח נגיד שצריך לעשר, לפני החפתת באדר, וחמישה לאחר הגורן, הרי אלו מצטרפים. אומרת הגמרא, שימו לב טוב, עכשיו יש פה חפ מאוד יפה בגמרא. אמר רבה, לדברי בן עזאי, לפי שיטת בן עזאי, אם נולדו לו חמישה באב, חמישה באלול, חמישה בתשרי, יש לו 15 סך הכל. עכשיו, למה בן עזאי אומר שאי אפשר שהאלולים מתעשרים לפני עצמם? למה אומר שהם מתעשרים לפני עצמם? כי יש מחלוקת, הוא לא יודע איפה זה ראש השנה. עכשיו יש לי חמש, חמש וחמש. באמת, אחד מהחמישיות האלה מצטרף לחמש הזה. כי ממה נפשך? אם ראש השנה זה פה, אז זה מצטרף לזה. אם ראש השנה זה פה, אז זה מצטרף לזה. הבעיה, כשיש לי רק חמש וחמש, אני לא יכול. אבל אם יש לי חמש, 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 סך הכל יש לי 15, שמתוכם 10 בטוח מתעשרים, נכון? אבל איזה 10? אני לא יודע. אני לא יודע. אם אתה היית צריך עכשיו להפריש מתוך ה-15 האלה, מאיפה היית מפריש? כדי שאתה בטוח שהעשירי הזה שהפרשת הוא נכון. אין אפשרות. יש אפשרות בטוח. איך? איך? אל תציץ לי בעמוד ב' וגם תגיד משהו לא נכון. איך? פשוט מאוד. אתה לוקח מהחמש שפה. הרי החמש של פה, אם אני לוקח אחד מהם ואני אומר, זה העשירי. עשירי למה? לאלה או לאלה? לא יודע למה. אבל העשירי. אז הפרשתי, הכל בסדר. אבל רק עליו. על העשרה מהם. הרי יש לי חמש, חמש וחמש, אני יכול לא להפריש בכלל. ואלה, כי על חמש לא מפרישים. על חמש לא מפרישים. חמש אלה תחכה עד שיוולדו עוד. בסדר, אז אלה אולי אני אפריש. יכול עכשיו להפריש עשירי מפה, ואני אומר, אם זה על אלה, הנה הפרשתי 10. אם זה על אלה, הפרשתי 10, והחמש האלה פטורים. הבנת? זה ההברקה של רבא. מה אתה אומר, רב נדב? וגם, למה הוא מצרף אותם, את החמישה? הוא צריך לבנות אותם, נכון? מכניס אותם לדיר. איזה עשר הוא מכניס? מה? איזה עשר הוא מכניס? חמש האלה הוודאים, האלוהים, ודאי הוא מכניס לדיר. הוא מכניס את כל ה-15 לדיר. ואז הוא לוקח עשירי,
מה זה? מהחמישה שנולדו באמצע. לא, איך הוא יעשה את זה בדיוק? אתה צודק, הוא לא יוכל לעשות את זה בצורה של להעביר אותם תחת השבט כמו שאנחנו עושים בצורה רגילה, אבל הוא סופר את כל החמש עשרה, לא, הוא יודע יש לו שם חמש עשרה, אומר, זה העשירי על העשר פה. אבל אולי הוא נולד לפני. מה? אולי, זה העשירי, הוא נולד אולי. שיוולד לפני, מה אכפת לי? העיקר שהוא נולד עכשיו. העיקר שהוא נולד בחודש אלול. הוא נולד בחודש אלול, יש לו חמש שנולדו בחודש אלול, הוא מקפיד שאת מה שהוא לוקח עשירי, זה יהיה אחד מהאלולים. ברור? אז זה אומר, לדברי בן עזאי, נולדו לו חמישה באב וחמישה באלול, חמישה בתשרי, קונסן לדיר להתעשר, ונוטל אחד מן האלולים. כן? אז רש"י שואל את מה שאתה שאלת, אומר איך הוא יעשה את זה? יכוון להוציא אותם? הרי אסור, לא יבקר בין רע לטוב, אמרנו, אתה לא יכול לדחוק את העשירי, אלא אומר שמנן רבוצין או עומדין. כן? שם אותם כולם רבוצים לפעלה, אומר, הנה אני לוקח את זה, זה העשירי. והשאר פטורים, ממה נפשך? אי באחד באלול ראש השנה, אז דה אלול ותשרי מצטרפים, ודף פטורים. אי באחד בתשרי ראש השנה, אב אלול מצטרפים ותשרי פטורים. מה אתה אומר? מה אמרת? להצרפו לגורן אחר. אתה אומר לי, לא, החמישה האלה של ראש שאחרי ראש השנה, הם, הרי אחרי זה יוולדו עוד חמש. ואז הם יהיו חייבים במעשר, אומר לא, הם לא יהיו חייבים כבר, למה? כיוון שהעשירי ודאי אמר החמנה, ולא ספק, עכשיו החמש האלה יש ספק, אולי כבר יסרת עליהם. אז הם מכל, מכל מקום יהיו פטורים מהפרשת מעשרות. אומרת הגמרא פשיטה, פשיטה, אחרי שרבה אומר את זה, זה פשוט, נכון ירון? לפני שהוא אמר את זה, לא לך מושג, אבל עכשיו זה נהיה פשיטה. מה עוד התאימה להגזור דיל מעטי למשקל מענח? מה תאמר? הייתי חושש שהוא יבוא לשקול ממה? יבוא לעשר בטעות, ייקח מהחמישה של אב ושל תשרה, כמה שמלן שלא חושים, כך מאלול וזה בסדר. אומרת המשנה, באיזה צד מעשרן, כלומר כצד מעשרים, קונסן לדיר, מכניס את כל הבהמות שחייבים במעשר לדיר, ועושה להם פתח קטן, כדי שלא יהיו שניים יכולים לצאת כאחד. אם יוצאים לשניים כאחד זה בלגן, זה סיפור. מה חל, מה לא חל, זה אנחנו נלמד בהמשך. ומונים, א', ב', ג', ד', ה', וואו, ז', ח', ת', והיוצא העשירי סוקר בסקרה, שם עליו סימן אדום, ואומר הרי זה מעשר, לא סקרו בסקרה, אם הוא לא שם עליו סימן, ולא מנען בשבט, והוא לא עשה, מה זה השבט? יודעים מה זה שבט? לא יודעים מה זה שבט? חוסך שבטו, שונא בנו. מה זה שבט? זה היה מקל. מקל שמקים בו. אז מה הוא עשה פה עם השבט? הוא מעביר אותם, 1, 2, עושה כך, 1, 2, 3, 4, ולא מנען בשבט. או שמנען רבוצים, או עומדים, הרי אלו מתעשרים, בדיעבד אם הם רובצים שם במקום, והוא עשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, לקח, זה מועיל. בסדר? היה לו 100 ונטל 10, אבל אם יש לו 100, הוא בא, יש פה 100, הוא יודע, יש לו 100 ראש, לוקח 10, אומר אלה 10 על כל ה-100. ונטל 10, או 10 ונטל 1, אין זה מעשר, זה לא נחשב מעשר. צריך או להעביר אותם, או על כל פנים לספור ולקחת אחד. רבי יוסי ברבי יהודה אומר מעשר, גם בחיי גבנה זה נקרא מעשר. קפץ אחד מן המנויים לתוכן, הוא התחיל לספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, פתאום אחד שאומר 7, הופ, קפץ לו חזרה לתוך העדר. והתערבב איתם. הרי אלו פטורים. כל אלה שנמצאים עכשיו בתוך הדיר, פתר אותם ממעשר. אלה שנמצאים בדיר שהוא עוד לא איסר אותם, פטורים. למה? מכיוון שחכמים אומרים לנו, ברגע שהעברת אותו, ברגע שהעברת, אפילו שעוד לא הגעת לעשירי, אתה סופר 1, 2, 3, זה כבר מאוסר, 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 העשירי שם עליו, הולך לכהן. אמרת מאוסר, נגמר, הוא מאוסר. עכשיו אם הנודניק הזה, הכבש, קפץ לך חזרה לתוך הדיר, עכשיו אתה לא יודע. אלה שעדיין לא אוסרו. אתה לא יודע, יש כן שלא אוסרו, ויש פה אחד שאוסר. עכשיו מה תעשה? אתה לא יודע מי מאוסר, מי לא. אתה לא יכול לעשר מהחיוב על הפטור, מהפטור על החיוב. כולם פטורים ממעשר. ללמדך שהמצווה של מעשר היא הקלה שבמצוות. איזושהי סיבה מתבטל. מן המעוסרים לתוכם, אם הוא כבר, הוא מעשר, כן? איך ייתכן?
לא סימן אותו בצבע אדום. הסיבה שצריך לסמן אותו בצבע אדום זה כדי שלא נתבלבל. עוד לא, עוד בא לצבוע אותו, הופ, זינק לו לתוך הדיר, ואין לי עכשיו סימן. עכשיו הוא מאוסר. ברגע שהוא מאוסר, אני כבר הקדשתי אותו לשלמים. אני חייב לקחת אותו לבית המקדש, להקטיר אותו, להקטיר את חלבו ודמו. מה אני עושה? כולם יראו עד שיסתאבו ויאכלו במומן לבעלים. צריך שכולם עכשיו להשאיר אותם לראות עד שיהיה בהם. מה שאין הוא טל בו מום, קח אותו, שחט אותו, תאכל אותו. כל אדיר. סיפור מורכב. לכן... ועד אז יישארו ככה. ועד אז יישארו ככה. לכן צריך... אז מה היו עושים להם? זה בבכור למדנו, אבל בבכור זה בעיה. אסור להטיל את זה. אסור להטיל את זה. שמים להם בצק על האוזן, שקפוץ עליו איזה רוטוויילר, ינשוך לו את האוזן. ואז... לא למדת? למדנו את זה. רוטוויילר בצק? מה? שימו לו נקניקייה על האוזן. זה הרוטוויילר שחיכה לבורי כסים ולא זכה. לא זכה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, באיזה צד מעשר? איך עושים את המעשר? קונצן לדיר ועושה להם פתח קטן כדי שלא יהיו שניים יכולים לצאת כאחד. אמותיהם מבחוץ. איך היו עושים את זה? אי אפשר לתת להם מכות. יאללה, דיו, רוץ. אתה לא יכול. למה? כל אשר יעבור תחת השבט לבד. טוב, זרוק להם איזה נקניקייה, כמו שירון אומר, או איזה גזר, לא, צריך ללכת מעצמו. אז מה היו עושים? שמים להם את האימהות שלהם מבחוץ, והם מבפנים, וגורות, האימא עושה לו, קורא לו, מה? והוא יוצא לאימא שלו, ויוצאות לקראת אימא, כך היו מעשרים. מסובך, אה? זה לא דבר פשוט. זה לא להרביץ להם, להזיז אותם, למנות, 1, 2, 3. וכך היה מונה. אה? וכך היה מונה, אנחנו אומרים ביום הכיפורים, ולא היה מה זה, אלא כמצליף, עושה... סימן, למניין. זה מניין, זה חלק מהצורה של ה... חלק מצורת המעשר, כן. רק אמרנו, בדיעבד, גם אם לא זה מועיל, אבל חתחילה כך צריך. שואלת הגמרא, וליפקינהו אינהו, תוציא אותם אתה, אבל לא, יעבור כתיב, ולא שיעבירוהו. הם צריכים לעבור מעצמם. ולישדלו ירקה, וליפקו לבטא. זרוק לו איזה נענה, שיצא לקראתה. אמר אבונה, אין נענה. משום לקוח, ומשום יתום. מה זה משום לקוח ומשום יתום? הרי מי שקנית אותו, לקוח, מה אמרנו? הוא פטור, נכון? וגם יתום, שאימא שלו מתה, הוא פטור. אז היו אומרים להוציא אותו דווקא על ידי האימהות שלהם, למה? כדי שלא תתבלבל, שרק מי שיש לו אימא, חייב במעשר. מי שאין לו אימא, כגון שאימו מתה בלידה, או שקנית אותו שלא נולד אצלך בעדר, שני אלה פטורים. לכן באמת, יכולת. אם הגיע נענה, אז אתה יכול לזרוק לו נענה שיצא. אבל אם לא, אז עושים את זה על ידי האימהות שלהם. זה אומר. ממשיכה הגמרא ואומר, אתנו רבנן, כל אשר יעבור תחת השבט, פרט לטריפה. למה? שאינה עוברת. אם יש לה שני רגליים קטועות, היא טריפה בגלל שרגלה נחתכה מהרכובה ולמעלה, היא לא יכולה ללכת. ברך, הברך, מהברך ומעלה. בהמה, אם נחתך לה הרגל שלה מתחת לברך, זה לא טריפה. מהרכובה ולמעלה זה נקרא טריף. בסדר? אומרת הגמרא, תחת השבט מצווה למנותן בשבט. צריך למנות אותם אחד אחד. לא מנן בשבט, או שמנן רבוצים או עומדים מניין תלמוד, לומר העשירי קודש מכל מקום. גם אם לא מנית, ככה יהיה. ואין לי אלא שקרא שמו עשירי, דווקא אם הוא קרא עשירי, לכבש. לא קרא שמו עשירי מניין, תלמוד לומר, יהיה קודש מכל מקום. זאת אומרת, גם אם הוא ספר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ובעשר הוא לא קרא קודש, גם הוא נהיה קודש. או לא אמר עשירי, סליחה, ספר 9. אחרי התשע לא אמר עשר, הוא אומר, מה בא אחרי תשע? 12? 10. חל, בסדר.
יכול היו לו מאה ונטל עשרה, עשרה או עשרה ונטל אחד, יכול להיו מאוסרים, תנו לומר עשירי, ואין זה עשירי, זה לא נקרא עשירי, אי אפשר לעשר לא עשר בבת אחת מתוך מאה, ואפילו לא אחד מתוך עשר, כי אני צריך שתספור. כלומר, מה שמתיר את הראשונים זה המניין שלהם. עוד פעם, אני מעביר אחד, אחד, שתיים, כל אחד שמניתי אותו, באותו רגע הפקעתי אותו, מחייב במעשר למעוסר. בסדר? זה היופי, וזה ההבדל בין הקדש לבין תרומה. הרב קוק יש לו הרבה הרבה דברים שהוא מדבר על זה. יש חובות כאלה, לא מצויות הרבה בשוק, אבל היה אחד בעיר העתיקה שהיה מוכר אותם. קוראים לזה שמועות הראייה. דרשות מאוד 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 יפות של הרב קוק. שהוא היה שנתיים בלונדון, הוא היה באנגליה שנתיים, לא יודע מה היה איזה בעיה במלחמות שהיו אז במזרח התיכון, אז הוא היה במשך שנתיים בלונדון, מהתלמידים שלו, והוא היה מוסר בסעודה שלישית דרשות על פרשיות השבוע. משהו. אין לי על כל התורה, יש לי אולי 15 או 20 דרשות, מה שהצלחתי להשים מזה. אבל ממש מתוק מדבש ומרפא לעצם. היה רב אחד, ראש שיבה או רם בישיבת הכותל, קוראים לו הרב אדרי. אתה הכרת את הרב אדרי? הוא נפטר לפני איזה שנה או שנתיים, אני חושב. יהודי תלמיד חכם, מזרוכניק, אבל תלמיד חכם. אז הוא ערך את השמועות הראייה האלה, והיה עושה בסוף ככה איזה סיכום יפה. ממש, דרשות מאוד יפות, אני הייתי מתענג על הדרשות האלה. אז שם הוא מדבר הרבה על ההבדל בין תרומה לקודשים. הוא אומר, תרומה, מה זה תרומה? טבל, הכל אסור. אני מפריש תרומה, ברגע שאני מכיל שם קדושה על הדבר הזה, זה מקדש את כל זה. זה מתיר את כל זה. על ידי שאני מוציא את זה, כל זה נהיה מותר. ואילו הקדש, מה זה הקדש? אני מוציא את זה, זה נהיה קדוש, זה אין שום קשר. הוא תמיד מדבר, הרב קוק היה לו ככה הסתכלות על זיכוי הרבים וההשפעה שיש מיהודי אחד לחברו, וכו' הוא אומר, לפעמים אתה עושה מעשה של קדושה על עצמך, אתה לא רק מקדש את עצמך, אתה מקדש גם את כל האחרים שנשארו מאחורה. כמו התרומה, אתה מפריש תרומה, אבל גם את הטבל היא התירה. ולפעמים אתה עושה הקדש. הקדש זה יותר חמור מתרומה. אז אתה מקדש רק את עצמך. אפשר שהוא הרומז לחרדים, אני לא יודע. הם יותר מדי קדושים, אבל לא אכפת להם מאחרים. אנחנו, הוא לא יחי ולא ילכו. עסוקים בעצמנו ו... לא, צריך אדם שיראה שהוא מקדש את עצמו, אבל גם מקדש את סביבתו. זה מבט מאוד מאוד מעניין שחוזר אצלו הרבה פעמים בתורה שלו. אה? הוא קשור, כן, קשור. כל החרדים אבל יותר מקרובים. גם מרחובות. מה? האמת היא שהחרדים יותר מקרובים מאשר המזרחים. זה נכון, אבל כשעובדים על קירוב, אבל לא כולם, אתה מבין? יש ארגון ערכים ודברים כאלה שהם מטיפים לזה. יש כאלה, אתה מדבר איתו להחזיר בתשובה, תעזב אותך, אל תתעסק עם שום דבר. בפרט, מאז שקם ערכים, וגם בשנים האחרונות של לב לאחים התבסס, אז זה נכון. כן, נכון. אומרים שיש בעיות עם התדברות. איזה בעיות? אומרים שהם לא בסדר. התדברות לא בסדר? למה לא בסדר? מה קרה? מפעילים טלוויזיה. עזב, זה סתם. עושים את הכל. עכשיו יצא מכתב גדול. אצלנו כל איזה אברך שמשעמם לו, מתחיל לחפש מה לעשות בעיות. החתימו גדולי ישראל. מה, הידברות, הוא הרב זמיר כהן, הוא תלמיד של חכם שלום כהן, לא עושה צעד אחד בלעדיו. באו להחתים את הרב מזוז. נו. לא לעשות את זה, מה זה, תדברו עם הרב שלום כהן, הוא הרב שלו. איך הוא יענה לכם? מה השאלה? סתם. טוב, נמשיך הלאה. אומרת הגמרא, רבי יוסי בר יהודה אומר מעשר. רבי יוסי בר יהודה אומר, אפילו אם לקחת 10 מתוך 100, זה חל, זה נהיה מעשר. זאת הגמרא, מה היית עמד רבי יוסי בר יהודה? סבר לה, כי אבא אלעזר בן גומל, דתניה, אבא אלעזר בן גומל אומר, ונחשב לכם תרומתכם, בשתי כתוב שם, ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגוין וכמלאה מן היקב. אז הוא אומר, בשתי תרומות הכתוב מדבר. אחת תרומה גדולה ואחת תרומת מעשר. כן, יש לנו, כשאנחנו רוצים להפריש תרומות ומעשרות, אז יש לנו תרומה גדולה. זה התרומה הראשונה שאנחנו נותנים אותה לכהן.
אחרי זה יש לנו תרומת מעשר, שאנחנו נותנים אותה ללוי. אחרי זה יש לנו מעשר שני או מעשר עני, תלוי. אם זה בשנות עבדה, שנה ראשונה, שנייה, רביעית וחמישית לשמיטה, אז זה מעשר שני. כמו עכשיו, אנחנו נמצאים בעבדה, נכון? עכשיו אנחנו נמצאים בשנה הרביעית לשמיטה. תשעין ה' הייתה שנת שמיטה. ו' זין ח' ת' תשעין ת' זה שנה רביעית לשמיטה. שנה הבאה גם כן, גם השנה, גם שנה הבאה זה מעשר שני. ושנה אחרי זה תשעין פ' זה יהיה מעשר עני. ותשעין פ' ב' תהיה שנת שמיטה. בעזרת השם יתברך. בסדר? אז זה השלוש המעשרות שיש לנו, והלוי שקיבל את המעשר ראשון, את המעשר ראשון, הוא צריך לתת תרומת מעשר. מהמעשר ראשון שלו הוא צריך לתת תרומת מעשר לכהן. גם הוא נותן חלק לכהן. יש לנו תרומה גדולה ותרומת מעשר. זה שנה, השנה למשל מברכים בך את הברכה השנייה. של מעשר שני? מעשר שני. ודאי. ומעשר עני? מעשר עני לא. זאת אומרת, מה ההבדל בין מעשר עני למעשר שני? מעשר שני זה שלך, רק אתה צריך לאכול אותו בירושלים. והיום אנחנו מחללים אותו על מטבע וזהו, אין לנו יכולת לאכול את זה בירושלים. ומעשר עני זה לתת לעני. גם היום נותנים מעשר, מי שרוצה לקיים מעשרות כמו שצריך, נותן מעשר עני, נותן מעשר עני לעני. אחד מעשר, לא אחד ממאה. אחד מעשר. מה הוא יעשה? אחד מעשר, וגם המעשר שני, גם המעשר ראשון, גם אחד מעשר. זאת אומרת, היום אחד שהוא נותן מעשרות כמו שצריך, הוא מוציא 22% מהתבועה שלו. 22%. למה? כי תרומה מדאורה הייתה חייב אחד ממאה, אבל אנחנו נותנים, לא, אפילו חיתכת פותרת את הקרב, ואנחנו נותנים תרומה טרי ממאה. זאת אומרת, 2%. 2% תרומה גדולה. אחרי זה 10% מעשר ראשון, ועוד 10% מעשר עני. אם כן, יש לך 22%. מעשר עני, מי אוכל אותו? צריך לתת אותו לעניים. אם אתה רוצה לקיים את המצווה כמו שצריך, אתה צריך לתת אותו לעניים. גם מעשר ראשון, אתה צריך לתת אותו ללוי או לכהן. אני מדבר על תבל ודאי, לא מדבר עכשיו על... מה זה חקלאים? אתה לא, אם אתה קונה את זה וזה לא עוסר, אתה חייב לעשר. אז זה הוא שעיסר, עיסר. בשביל זה אתה משלם יותר יקר, מה אתה חושב? שהוא סופק את ה-22% האלה? אם הוא מעשר כמו שצריך, יש כאלה שלא מעשים. אומר לכהן, תשמע, יש לי 10% תרומה, אני יכול לתת את זה מה שאני רוצה. אתה רוצה, אני אתן לך את זה, תמכור לי את זה ב-100 שקל? יאללה, בסדר, נו. מה אני אעשה עכשיו? ייתן לו פתאום איזה טון של חיטים. אנחנו, היה לנו מעשה שבוע שעבר, לפני שבועיים, קצרנו חיטים באחד השדות שלנו בברכת הארץ. יצא לנו 30 טון של חיטים. 30 טון של חיטים, תעשה חשבון. אתה הולך לתת 20, הולך לתת 6 ומשהו טון. 6 טון ועוד 600 קילו, 6.5 טון בערך. מעשר, אתה נותן. מה באמת עושים את זה? מעשר, מה זאת אומרת? איך? איך זה מתבצע? עוד פעם, מי שרוצה להתחמק או מי שרוצה לקיים כהלכתו? עושה. עושה? הולך. אני, יש לי עכשיו, כל התבועה נמצאת באם החיטה, במפעל של מצות אלפרין. הייתי צריך השבוע ללכת להפריש ביום שני או שלישי הייתי אמור ללכת להפריש עם הבדץ, העדה החרדית, כי הם נותנים כשרות, אז הם צריכים להיות איתנו בהפרשה. בסוף לא יודע מה, עשו שם הדברה, לא יודע מה, אמרו לי לא אי אפשר. הייתי כבר בדרך לשם עם העוזר שלי, היה צריך להביא עוד חיטים לשם, כי את המעשר, החיטים האלה משמשים למצות, אבל בגלל שהבדץ הם מחמירים בכשרות טוב, אז רצו לקצור איזה כמות, סיפרתי לכם את זה, רצו לקצור איזה כמות בקומביין שלא השתמשו בה לפסח, רק בשביל לנקות אותו ממה שקצרו בו אתמול. וואו. כי קצרו איזה שדה אחר שלא היה בפיקוח שלהם, אז קצרו איזה כמה טון שהם ככה, לא השתמשו למצות, אבל לעשות מזה מעשר על זה אפשר, אין בעיה, עושה מזה מעשר, אחרי זה נשלח את זה לאיזה מאפייה או נמכור את זה, או לא משנה מה נעשה. אוקיי? אז ממילא היינו אמורים לעשות את זה. מעשר עני, מעשר שני,
אתה מחלל. בשנה כזאת שיש מעשר שני, לא נותנים מעשר שני את כל הכמות הזאת. הם מחללים אותו על מטבע כלשהו. כמו שלמדנו, מטבע שווה מנה, מחללו על מטבע שווה פרוטה. יכול לעשר אותו, מחלל אותו על מטבע, לקיים את המצווה כהלכתה, אבל אחרי זה אתה מחלל אותו על מטבע אחר. אבל מעשר ראשון, אתה נותן אותו לכהן. בברכת האילנות לא היית איתנו? היית? עשינו מעשר? לא, לא היית ברכת. לא, הפסדת. בא חכם שלום, הוא עשה את המעשרות, הפרשנו חבי, יש שם 10 חביות. חבית אחת מעשר עני, וחבית אחת מעשר ראשון. המעשר ראשון... מה, של הרנבים או של... יין, יין, יין. מעשר ראשון, נתתי אותו לחכם שלום. כן. כי כתוב שבזמן הזה עדיף לתת לכהנים. מעשר ראשון עדיף לתת לכהן, הוא גם ישבת לוי. עדיף לתת לכהן. נתתי לו, טוב, מה יעשה עם החבית של היין? נתתי לו, אז זה החבית של הרב. עכשיו אני רוצה לקנות אותה ממך. במחיר שזה עולה. כמה זה עולה? 1,500 שקל. נתתי לו, יותר, לא איזה 1,500, יותר. שילמתי, קניתי. ככה אדם צריך לעשות מעשר. מה אתה מפחד? אתה מקבל, ובחנו נינה בזאת, אמר השם. אתה נותן מעשר, אחרי זה הקדוש ברוך הוא וריקותי לכם ברכה עד בלידי. היום אני אומר, אין איזה כהן לוי עני שאתה נותן לו בקרן הרחוב כמו שזה נראה. זה מעניין איך זה מתבצע, להביא את זה לארגוני חסד, איך זה מתבצע? נותנים לעניים. אתה לך לאברכים, אברכים נזקקים. לא אברכים של ישיבת פנמה, כולם מסודרים. הולכים לאברכים... בירושלים. כן. הולכים לאברכים שזקוקים, נותנים להם. הוא לא גומר את החודש מסכן, הוא עני או לא עני? זהו, אז נותנים לו. פשוט. יש עניין להיות בנוי על קרן המעשרות? קרן המעשרות זה רק לגבי מעשר שני. וזה רק אם אתה רוצה להחמיר על עצמך, לעשר מה שאתה קונה, אז אתה במעשר שני מה אתה עשה, אז אתה מחלל אצלהם. יש עניין. אני אם אתה רוצה, אם אתה מחמיר, אתה כל מה שאתה קונה בבית אתה מעשר? יש הרבה דברים שאני מעשר. למה? תגיד, אני לא סומך על כל מיני... אני קונה באיזה בסטר או משהו. כשאתה קונה בבסטר, אז כן. אבל מה שגודל אצלי בגינה, שזה טבל בדי, אני מעשר, אני חבר בקרן המעשרות. בסדר גמור. אתה יכול לעשות את זה בעצמך, לא צריך את קרן המעשרות. קרן המעשרות זה קרן לעמי הארצות. פרוטה חמורה, הם צריכים, לא? מה הבעיה? מה הבעיה? יש לי בעיה. לך לאהרון סולם, תיקח ממנו איזה משהו שהוא גידל, שהוא טבל ודאי, וזהו. מה זה כל כך מסובך? סתם אנשים לא יודעים. הבעיה שלי שהמטבע הזה, אפשר לאפד אותו, אפשר זה, אני לא רוצה. שים אותו במקום מסוים. מה הבעיה? כן, לעשות זה גם מצטקה, כסף שלו. אני נותן להם פעם בשנה. לוסי זנדר איזה אחרונים ביידיש, זה סיפור אחר, יוצאת את צדקה אשריך, אבל לעשות את זה זה לא בעיה. אחרי זה מגיע הזמן, תמיד תחלל את זה על סוכר, תמיס אותו במים חיים, תשפח אותו ונגמר. טוב, אומרת הגמרא, רבי אבא אלעזר בן גומל אומר, ונחשב לכם תרומתכם בשתי תרומות הכתוב מדבר, אחת תרומה גדולה ואחת תרומת מעשר, כשם שהתרומה הגדולה ניתנת בעומד ובמחשבה, כמו שתרומה גדולה, אדם לא צריך, יכול לחשוב, זה תרומה גדולה. די, מספיק. אף תרומת מעשר ניטלת בעומד ובמחשבה. ובכל זאת, הוא מעשר קרייר רחמנה. הוא מעשר קרייר רחמנה תרומה. התורה קוראת למעשר תרומה, תכתיב כי את מעשר בני ישראל, אשר ירימו להשם תרומה, נתתי ללווים לנחלה. אז אם כן, התרומה נקראת מעשר. טוב? עכשיו מלא אומר, ואיתקש מעשר בהמה למעשר דגן. תורה הקישה מעשר בהמה לדגן. מה מעשר דגן ניטל בעומד ובמחשבה? אף מעשר בהמה ניטל בעומד ובמחשבה. זה המקור לדברי מי? לדברי רב שמעון, רב יוסי ברב יהודה, שאומר שגם אם הוא עשה בעומד ובמחשבה, גם זה מועיל לו. סיימנו את הדף, דף נ"ח.